מה קורה חברים? אני הולך להראות לכם את הבייס שלי, אני מוכר בריין רוטים למי שרוצה. הולך להיות פה מחירת בריין רוטים פסיכית. תסתכלו. סיקרט 1 שקל. סיקרט כזה 1 שקל זה ספציפית. סיקרט של מיליון זה 2 שקל. וכל השאר תפנו אליי בפרטי, אני אשלח לכם הודעה. תשלחו הודעה בשל ואני אשלח לכם גם הודעה. תראו קטופט, יש לנו פה איסוק, יש לנו פה צ'יקלטרה נויטיקלטרה, ויש לנו פה גם צ'יקלטרה נויטיקלטרה וצ'יקלטרה 624. יש לנו גם גרמה 625, יאללה, תעקבו וכנסו, ביי.